דבר. היום חוויתי שלוש חוויות, שהרגשתי בהן שאני מאוד, חוויות מאוד אמיתיות, הרגשתי שזה מאוד מאוד אמיתי, ולא הצלחתי בשום פנים לקבל פרספקטיבה אחרת באונליין, ואז גם כשנסעתי, זה פתאום התחיל להתערר לי, ראיתי, מה מסקרן אותנו? אותנו מסקרן? נכון, אתה תגיע לשאלה. אתה מספר סיפור. כן. בוא תנסה, כי אתה כבר מתחיל להרחיב אותו. אוקיי. תגיע לשאלה, בוא תגיד את השאלה, ואחר כך אתה אחר כך תספר את הסיפור. כן, השאלה היא, מי חווה את זה, מי רוצה את זה? חוויתי חוויה של איש ניתן. מי חווה ומי רוצה את מה שקרה לי. אז הוא, מה שהוא סיפר גם קודם בהפסקה, שהוא נסע ברכב, הוא התחיל לשאול מי רוצה, מה רוצה, איך רוצה, למה אני אבימה, אני אשחקן, אני... סיפורים. נכון, עכשיו הוא חושב שהוא מפותח רוחנית. למה? כי הוא שואל שאלות, מי רוצה, מה רוצה, למה רוצה, איך רוצה, נכון? בחור חכם. עכשיו מה שאני ניסיתי להסביר לו בהפסקה, שהבעיה שלו זה לא מה שהוא לא יודע, הבעיה שלו זה מה שהוא יודע. זאת אומרת, כי הוא אומר, אני מנסה לדעת דברים, אני לא מוצא תשובה, אני לא מוצא תשובה. עכשיו, הבעיה היא לא בחלקים שאתה לא מוצא תשובה. הבעיה שלך מתחילה בחלקים שאתה מוצא תשובה, שם מתחילה הבעיה. יש דברים שאתה בטוח בהם, והם הבעיה. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שהשאלות שלך, אם אתה רוצה לצאת מהם, אתה צריך לפרק אותם על ידי עוד שאלות. איזה שאלות? איזה שאלות אתה יכול לצאת? באמצעות איזה שאלות אתה יכול לצאת מהשאלות שלך? פשוט כך. שאלה שלך, קח דוגמה שאלה, אוקיי? כן. ותנסה לבדוק על איזה הנחות יסוד השאלה מבוססת. לדוגמה, נגיד שאתה עושה פעולה ואתה שואל את עצמך מי אני? אני אלוהים או אני הבן אדם? אני הבימאי או אני אשחק? אתה שואל שאלה, נכון? כן. עכשיו אתה צריך לבדוק ואתה אומר, אני לא מצליח למצוא תשובה, לא מצליח למצוא תשובה, נכון? אני מתחייב לך שאתה גם לא תמצא תשובה. כי השאלה שלך לא נכונה. אתה מחפש למצוא תשובה לשאלה שהיא לא חוקית. עכשיו, מה אתה צריך לבדוק? אתה צריך לבדוק על איזה הנחות יסוד מבוססת השאלה. השאלה מבוססת על כך שיש בימאי, על כך שיש שחקן, על כך שיש משחק, על כך שיש קשר ביניהם. יש הרבה הנחות יסוד. אתה צריך לבדוק האם בכלל הנחות היסוד של השאלה, האם בכלל הנחות היסוד נכונות. אז מציע. רגע, רגע, ואז מה יקרה? רגע, אם אתה מוכן לו, אז מה הבעיה? לא, רגע, סניה, לא שאני מוכן לי, לא שאני מוכן לו. לא, תמחה לי, כאילו. לחלה, כן. אז אם אני אגיד את האמת, אז מבחינתי כל השאלות האלה הם לא... איזה אמת? שאלת, האם יש בימאי, האם זה, האם זה... לא. אתה עכשיו הולך ברחוב. הוא הולך ברחוב. כן. ובא לו שאלה פילוסופית. אני אלוהים או אני בן אדם? אני... יש הבדל אין הבדל. אתה אומר מי שואל את זה, הבמאי, השחקן? לא, זה מה שהוא שואל. כן, אז אתה בטור שומע שהגבת לו. לא, זה מה שהוא שואל את עצמו, והוא לא מצליח למצוא תשובה. זה מה שאני שואל. בוא נאמר, השאלה שלא מתאימה לכל השאלות של כולנו. נכון. אוקיי. אני מסביר לו איך מתקדמים. איך מתקדמים. אתה צריך למצוא על מה מבוססת השאלה עצמה. השאלה עצמה על מה היא מבוססת, על איזה הנחות יסוד. עכשיו, אם אתה תבדוק, אתה תגלה מה הנחות היסוד שלהם מבוססת השאלה. השאלה שלך מבוססת על הנחות יסוד. שיש שינוי, שיש מקום, שיש זמן, מלא הנחות יסוד. אתה צריך לנסות להגיע לשורש ולשאול את עצמך, האם בכלל מה שאני מניח, האם בכלל הוא נכון? אתה מבין? כאילו, תלך, תיקח עוד צעד אחד אחורה. אבל זה כבר השאלה הידועה שתמיד אני שואל. כן, בדי שכן, אני מניח שכן. יפה. מה אמרתי בהתחלה? מה תוקע אותך? לא מה שאתה לא יודע, מה שאתה יודע. אתה קודם כל בטוח שמשהו נכון, דיינו בטוח שיש נפרדות, ועכשיו אתה אומר, אז למה לא מוצא תשובה? בסדר. תיקח את הדבר, אני אסביר לך. כשאתה עושה פעולות, ואתה שואל את עצמך שאלות, מה תכלית השאלות? הבנה. לדעת האמת. הבנה. הבנה. יפה. עכשיו, אם באמת אתה מנסה להבין, ואתה באמת רוצה להשיג הבנה, אז תנסה ללכת לשורש של הדבר שאתה הכי בטוח בו. אתה כאילו אומר, אני רוצה להבין, ולכן אני שואל שאלות. האם אני הפועל, האם מפעילים אותי, יש לי בחירה, אני בוחר, מי בוחר? אתה רוצה להבין. אתה באמת רוצה להבין? תבדוק מה אתה הכי בטוח בו, ותשאל אם הוא נכון. תבין, שם תבדוק. ואז אני אגיד, תגלה שזה נכון. כי בגלל משהו אחר. את מה אני אגלה שזה נכון? אתה הולך ברחוב, יש לך שאלות.
כן. השאלות שלך מבוססות על הנחה. זה נכון. יפה. שם את ההנחה הזאת תבדוק אם היא נכון או לא. אבל אני טוען שאם אתה תבדוק, אתה בסוף, אתה לא תדע שום דבר. וכשלא תדע שום דבר, אז לא תדע לך שום שאלה. אני לא מצליח איתך, אני מבין מה שאתה מדבר. אם אתה, תקשיב, אני אסביר. אבל שאלתי את הלוקח, אני חווה, היום חוויתי, שאני נוסע ברכב. רגע, אני רוצה להסביר. מה אתה מספר לי סיפורים? אני פה, אני חווה את זה. לא, אולי אתה לא חווה את זה. רגע, אולי אני לא חווה את זה? אני לא יכול להתחבר אפילו לשאלה, אני לא מבין מה אני שואל, אני לא יכול לשאול את השאלה הזאת. אתה לא יכול לשאול. אני יכול לשאול את השאלה, אבל סתם, זה קשקוש. האם אתה חווה את זה? זה פילוסופיה, זה אני לא אשאל אותך כאלה. אז אל תשאל. לא, אבל ככה אתה מדריך אותי. אני מדריך אותך, אני מדריך אותך שתצמד לאמת שלך. שלך, שלך. שלי, נכון. אם אתה מרגיש שאתה לא מסוגל לשאול את זה, אל תשאל את זה. לא, אבל אם אחרי השאלה היא שואלה אחרי להבין את השאלה. אבל השאלה היא, אם אחרי השאלה, אם היית בטוח, אם היית בטוח שמה שאתה חווה מחויב שהוא נכון, אז לא היית מנסה להשתחרר ממנו. כי מחויב שזה ככה, מה אני יכול לעשות? אם אתה, דוגמה, נגיד שגולבים, נגיד אמרת גלבו לך כסף, נניח. אתה אומר, מה אמרת? אמרת, אני שאלתי את עצמי, זה קורה, זה לא קורה, ואת אומר, לא הצלחתי למצוא תשובה. עכשיו, אבל אתה אומר אחר כך, אני לא באמת מצליח לשאול את עצמי אם זה קורה או לא, כי מבחינתי זה קורה. זה קורה. אם היית בטוח שזה קורה, 100%, אז מה השאלה? זה קורה, מה זה אתה רוצה? קורה, הנה קורה, מה אתה עושה? אומר, לא, אבל לא מתאים לי, אולי זה לא קורה. אתה מבין? כאילו, אם היית משוכנע שזה קורה וזהו, אז לא הייתה שום שאלה בכלל. אז אני לא שאני משוגע, אז אני בהקשר הזה לפי אותי, אני משוגע. אם היית רגע, תעצור. אוקיי. עכשיו אמרת, אז מבחינתי אני משוגע, שזה קורה ואני בכל זאת שואל, למרות ש... שוגע! רגע, תעצור, סדר, זה אותו דבר. אוקיי. זה, המצב הזה שלך, הוא מחויב או אפשרי בעיניך. אם הוא מחויב בעיניך, זה שאתה משוגע. זה שאמרת שאתה חושב שאתה משוגע בהתנהגות שלך. כן. זה, בעיניך, אפשרי או מחויב. זה אפשרי. כי אם זה מחויב, אז זה מחויב. ככה, הנה, מחויב, מה אתה רוצה? זה אפשרי. לא, לא מתאים לי, לא רוצה את זה, נכון? אבל זה מחויב. לא, זה לא מחויב. יכול להיות שזה לא נכון. יכול להיות שזה לא יהיה ככה. נכון, יכול להיות שזה לא יהיה ככה. אבל תמיד, אבל מבחינתי כרגע אם תשאל אותי, תמיד אני אחווה שמה שאני חווה זה מה שאני חווה. אתה לא מבין שאם יש משמעות למה שאמרת עכשיו, זה אומר שאתה לא בטוח בזה? לא. אם עכשיו אתה אומר משהו, ואתה מבין מה אמרת, זה אומר שאתה מסוגל לדמות את ההיפוך שלו, אחרת למה שמעות למה שאמרת? למה? אתה מבין מה אמרת, כל מה שאני חווה, זה מה שאני חווה. נכון. זאת אומרת, ומה זה אומר? מה אתה בא לשלול? אם אתה לא בא לשלול שום דבר, אז למה אמרת את זה? אני בא להדגיש את זה. להדגיש את זה ביחס לה? פחות להדגיש. ביחס להיפך, כן. זאת אומרת, שאתה מסוגל גם לדמיין את ההיפוך. אם לא היית מסוגל לדמיין את ההיפוך, מתי הפעם האחרונה שאמרת, תדעו לכם, אין פה פיל. למה שיגיד את פיל? אין פה פיל, נכון? נכון. כשאתה בטוח במשהו, אתה לא צריך להגיד, רציתי רק להדגיש לכם. לא, נגיד שיש מישהו שטוען שיש פה פיל, אז אני נלחם ואני אומר שאין פה, אז זה כן, באמת, באמת. כן. אני אומר שאין פה, אני לא בזמן לשוחחנו על זה. כן, אבל אתה צריך להדגיש את זה, אתה באמת מרגיש שאני צריך להדגיש לך, שתדע, אתה סגור, אין פה פיל, מה שאני חווה זה מה שאני חווה. זה לא משנה, אם לא היית מסוגל להבין יש פה פיל, לא היית מסוגל להבין אין פה פיל. בסדר. גם זה לא משנה למה. אבל בוא עכשיו נחזור הפעם לנקודת ההתחלה. נקודת ההתחלה אומרת כזה דבר, בן אדם יש לו שאלות, והוא לא מצליח להגיע להכרעה. זה ככה או ככה? אבל אין תשובה מוחלטת לשאלה אם זה ככה או ככה, כי באופן מוחלט זה לא ככה ולא ככה. אין בכלל הבדל ביניהם. לא צריך לשאול מה הנחת בכלל שאתה שואל את השאלה. אני כתבי כמובן... זה מה שאמרתי לו קודם, נכון? שאם אין לי הנחות בכלל, לכל שאלה, פתאום שמתי לב בזכותו, כי הוא שואל את השאלה... זה בזכותו, זה בזכותו. כי בהפסקה הוא גם אמר את זה ולא שמת לב. עכשיו נפל לי הסימן. אבל זה בזכותו. כן, כי אתה לא אומר את זה כלום, אני רק... הוא אומר. שפתאום אני אומר לעצמי רק שנייה. שאני אומר, אני רוצה כאילו להגיע או זה... יש לי פה הנחה שזה יותר טוב. אז אם אני נכנס כאילו... זאת אומרת, אם אני פועל, כאילו... מתוך אמונה. מתוך חוסר הנחה. נכון. לא מניח. מתנהל בעולם ללא הנחות.
אז לפי מה אתה פועל? אז לפי מה אתה מחליט אם לשתות מים או לא לשתות מים? רגע, אתה צורים עכשיו שמים כוס בנזין וכוס מים, מה אתה שותה את המים? כי אתה מניח, אתה יוצא מנקודת הנחה, שהבנזין רגע יעיל אותך והמים בריאים, נכון? אם אתה רואה דלת ואתה רואה קיר, דרך מה אתה יוצא חוצה? דרך הדלת. אתה מניח שפה אפשר לצאת, או אי אפשר לצאת. אתה אפשר לתת כמו שאני חשבתי, שאולי אפשר. אי אפשר ללכות בלי הנחות. כי אם אני אהיה בלי הנחות, אני אבחדות. לא, לא, לא רק זה, אי אפשר ללכות בלי אמונות. זה אותו דבר, הנחות אמונות. לא, אני רוצה... תקשיב. מתי הפעם האחרונה שניסית לצאת מהחדר הזה דרך הקיר? ספחה. אז היום תנסה. עכשיו, למה אתה לא מנסה? אתה אומר, לא, אי אפשר. איך אתה יודע, ניסית? לא, אבל אתה מניח שאי אפשר. אולי מתנסה תצליח. טוב, בוא ננסה. נגיד, ניסית, לא הצלחת. אתה רוצה עכשיו לא אוקיי, אז אם אני בדמיוני שאני חושב שאם אפשר, אני רוצה להיות במקום שני שאני כן יכול לדעת שאפשר, בוא תראה לי שאפשר. אבל אתה בחור, אבל לא מסוגל להאמין לכזה דבר, אתה לא אומר, אני חכם, עבדו עליי, אי אפשר, זה קיר, מה איך אני אעבור? אז הנה, אני מוכן למיגעס כמה פעמים. אני אגיד לך תשובה, לא, לא, אולי במערבה אחד, אולי זה שזה, 101 פעם יעבור. אולי פה לא אפשר להגיד כזה צוחק. אז אני מסדר את זה ככה. העבודה שלי היא לא על הצורות החיצוניות, העבודה שלי, ההנחות... מה שאני בא לומר, תקשיב, בעולם הזה יש חוקיות, זה יד, זה נייר, לא אכפת לך שזה יישרף, אכפת לך שזה יישרף, בסדר, יש לך הנחות, אתה מניח הנחות, אתה חי לפי הנחות, אבל הסברתי הרבה פעמים, בעולם הפנימי אל תניח הנחות, אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה, יש לי בחירה או אין לי בחירה, אל תניח שום הנחה. תגיד, לא מוכן להניח הנחה, רוצה עד הסוף לבדוק. אם תבדוק עד הסוף, זה ישתיק אותך. כן, רגע, ההנחות האלה, תמיד, זאת אומרת, נגיד, אש תמיד צורפת נייר. זה שאתה קיים, זה הנחת עבודה. הנחת עבודה של מי? שלך, של זה שחושב שהוא קיים. של זה שחושב שהוא קיים? הוא חושב שהוא קיים. יש הנחה שמניחה את עצמה. אבל זה קרה לי לפני כך כאילו בזה, ופה בשבוע שעבר. מי מניח את זה אז? אני יכול להניח את זה שיש הנחה כזאת? כן, אין עובדה. אדם, קרה לי משהו מעניין. זה נשמע לי נתפס, אתם לא הגיעו, אין בזה היגיון. מי זה אני הזה שמניח? בדיוק, מי זה אני? אני הבנתי שאין אני בכלל. אני לא יודע מי זה אני. עכשיו רוצה להגיד להניח. עכשיו בוא נתקדם. אז למה אני תמיד אומר נניח? אתה אמרת למה אני אומר נניח? כי זה הכל הנחות. כי אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, אני לא אכין לך נכון. אני רוצה... זה לא נכון, לא מוחלט.